אתם יודעים, לפני 46 שנה, זה עוד לפני שאני נולדתי, אז אתם יודעים כמה לפני הרבה זמן זה, סבא יצחק וסבתא ג'ודי התחתנו. באמת באמת הייתה החתונה שלהם. ואז הם התחתנו, ונולדו להם ארבעה ילדים, בן, נעמי, בת שבע, ומירי, ומירי פה היום. ואז, יש להם הבנים והבן שלהם והבנות, הם גם התחתנו ונולדו להם נכדים. יש לכם שמונה נכדים? שבעה. שבעה, שמיני בדרך. אז יש להם ברוך השם שבעה נכדים, ובעזרת השם, בעזרת השם, עוד מעט יהיה להם עוד נכד או נכדה. אבל אתם יודעים, יש להם עוד נכדים. יש להם 30... יש להם 33 נכדים. בגן. ואני רוצה להציג את הנכדים. יותם! ואילה, וטלי, ומיכאל, ועוז, ואבישי, ומעיין, ואפרת, ושי, ואוריה, ונעמי, והדר, ותואר, ונועם, ואיתן, ונוריה, ושועם, ותיברת, ועידן, ואביגיל, ומאיה, ובטל, ואופרי, ואפרת, ושוגי, ונועם, ונועם, ובנייה, ושחר, ועמיתי, ונועם, ובנייה, ומי זה? יהודה. ויש להם גם את מרים ושרון ואת אפרת. ועכשיו אנחנו רוצים לברך אותם בחתונה. אז אתם יודעים מה אנחנו צריכים? את הרב. אז בואו נקבל את הרב יחזקאל. אפרת! טוב, בוקר טוב ילדים. אני מצלמת. אפרת! מי יודע מה זה חתונה? אני אגיד לכם. מה? חתונה... חתונה זה ש... אבא אוהב את אמא ורק את אמא. אני לא רוצה אף אחד אחרת, נכון סבא? ואותו דבר גם הפוך, אמא, היא אוהבת רק את אבא, היא לא רוצה אף אחד אחר, נכון סבתא? אז ככה זה חתונה, שיש את אבא ויש את אמא, ואחר כך יש ילדים ונכדים. אבל מה, אני אגיד לכם מניסיון, להיות אבא ואמא זה לא כל כך קל. כי כשאבא רוצה ללכת לים, אמא נזכרת ללכת לסופר. ואז מתחילים להתווכח. אז מה עושים? מי יודע מה עושים?
עושים דבר אחד, מה? מבטרים. פעם מבטרים לסופר, פעם מבטרים לים, וככה אבא ואמא מצליחים לשרוד. אבל אם אחד לא מבטר לשני כמו בגן, אז אבא ואמא קשה להם לשרוד. נכון? אז עכשיו אנחנו נערוך חופה. חלק מהתטלית. סבא יברך על התטלית. ילדים, אני יודעת שחם לכם, אנחנו תכף עוברים לצל. אמן. נדע גם מרוקאים. עכשיו, כדי שהחתונה תקבל רשמיות וממלכתיות, אז אנחנו גם נודה לקדוש ברוך הוא שהביא את סבא וסבתא, ונברך. אז אני אגיד סברי מרנם ואתם תצעקו לחיים. סברי מרנם לחיים! ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. אנחנו מברך אותם בעוד ברכה, ואתם גם תענו. אם אתם מכירים את השיר, אז תשירו אותי. שמח תשמח עם אהובים, כשמח החייציך בגן עדן מקדם. אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה גילה רינה דיצה וחדווה. אהבה ואהבה. שלום ורעות מרז שמלוקים משמע בערים ודום חוצות ירושלים. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. רואים שאבא ואמא אף פעם לא לקחו אתכם לחתונה. אז אנחנו דווקא ברגע הזה שהשמחה עולה וגואה, אז אבל עדיין אנחנו לא כל כך שמחים. למה? למה אנחנו לא כל כך שמחים, סבא? חסר לנו איזה בית גדול שעוד לא בנינו אותו, וזה בית המקדש, ואנחנו צריכים לבנות. אז אנחנו ניתן לסבא לשבור את הכוס. כששוברים כוס, מה קורה בבית שאתם שוברים כוס? אבא ואמא נהיים עצובים. לא? אתה כל יום שובר כוסות? אבא שלך יש בסופר, לא? אז אנחנו ניתן לסבא לשבור את הכוס. אתה זוכר גם מה אומרים? אם יש ככה... לא משנה, לא משנה, אפשר עכשיו. אתה יודע, אני פעם ראשונה אני שברתי, אולי אני אתן לך. זה לא אמיתי, זה לא צורך את ה... יאללה, מה? אם אשכחת ירושלים וישכח ירושלים, תדבק לשמיר החיקי, לא אשכרתי... לא עליתי ירושלים, אבל לא שמחתי... מגל וצינה יושבים פה. מרים! רגע. ילדים, תסתכלו, מילה ושרון באו, שרון.